שוויון הזדמנויות ולא יותר. ולא פחות, זה הסיסמה. אפשר יותר רציתי להגיד. אפשר יותר, לא, שוויון הזדמנויות ולא פחות, זה הסיסמה. טוב, מבחינת נגישות, אמרתי שחוק הנגישות נחקק לאחרונה, התקנות השנה אושרו בכנסת, אנחנו בביתחו של עידן חדש, שאומר ככה, העידן החדש יהיה, כאילו מבשר לנו שהחברה בכלל תהיה מונגשת עבור אנשים עם נכויות, שפת הסימנים צריכה להיות מוכרת, אנשים צריכים לדבר בשפת סימנים בכל מקום, תרגומים בכל מקום, רשויות אמורות בכל אירועים, בכל מה שקורה לנו מסביבנו צריך להיות מונגש עבור אנשים עם נכויות בכלל ואנשים חשים נקודת שמיעה בפרט, ולכן אנחנו צריכים להיות ערוכים לזה.